דוד? מי זה דוד הזה? זה לא דוד, זה מגן דוד. זה הסמל של מדינת ישראל. של מדינת ישראל? נכון. איזה סמל יפה. מסתכלי. כחול ולבן. אבל מה עושים עם הדגל הזה? מניפים אותו ככה, לכבוד יום העצמאות. מימי, יש לי בשבילך מתנה. באמת? מה? דגל ישראל קטן וחמוד למימי היקרה. יופי! עכשיו גם את יכולה לנופף. אבל איך מנפנפים? תסתכלי. ככה, כמו גלים. עינת? כן? יש גם שיר לדגל הזה? בטח! רוצה לשמוע? מאוד! מוכנה? כן! אז תנופפי חזק עם הדגל שלך! להתראות.